פרופסור סיריל כהן מצטרף אלינו, בוקר טוב פרופסור כהן. בוקר טוב אטילה. איך אתה מרגיש הבוקר? אני מרגיש מצוין. המספרים טובים, המספרים בלתי נתפסים, עוד מעט יהיה פה מנכ"ל משרד הבריאות. אני לגמרי חייב להגיד לך שזה בגדר של נס מה שאנחנו רואים. אנחנו לא חשבנו שזה יהיה עד כדי כך יעיל, לא חשבנו שעד כדי כך נראה ירידה בתחלואה, עם כל מה שעושים מסביב, הפתיחות וכן הלאה, זה משהו שהוא באמת בלתי... דיקנס כתב על ציפיות גדולות, great expectations, פה זה beyond expectations. זה בהחלט beyond expectations. אתה יודע, זה על גבול להגיד, זה יותר מדי יפה כדי להיות אמיתי, אבל מה קורה בעולם? אתה יודע, אנחנו לא שכחנו את ה... את הוורסיות השונות. אז זאת בדיוק הנקודה. שמסתובבות, מה קורה עם זה? אנחנו היום בבוע, אנחנו חייבים להגיד, אנחנו בבוע. כי אם אתה מסתכל על אירופה, אני חייב להגיד לך שיוצא לי להתראיין שם לא מעט. קודם כל מסתכלים עלינו בקינה, מצד שני מה שקורה זה פשוט סגרים. אירופה עכשיו נמצאת בדיוק איפה שהיינו בינואר, רק עם הבדל אחד קטן, הם לא מחסנים בקצב שאנחנו חיסנו. אז שם יש בהחלט בעיות, ויש עוד אזור שהוא די מטריל להדיג אותנו, וזה דרום אמריקה. דרום אמריקה תמיד ידיג אותנו, ושם אנחנו רואים כל מיני גם שערוריות סביב החיסונים, לדוגמה בפירו, שכל מיני בכירים הצליחו לקבל חיסונים במהלך הניסוי הקליני, וזה לא היה אמור להיות ככה. אנחנו רואים את צ'ילה, שהיא אחת המדינות שמחסנת הכי הרבה בעולם, אוקיי, בין ששת המדינות שמחסנת הכי הרבה, פחות או יותר חצי ממה שאנחנו חיסנו בארץ, והיא עכשיו נכנסה לסגר, אנחנו רואים הכל קורה כנראה בגלל אבל הם לא מחוסנים, רגע, פרופסור כהן, בוא שנייה, נעשה רגע סדר ונרגיע את הרוחות. כל המדינות האלה לא מחוסנות, כלומר, הם לא הגיעו אפילו ל... צ'ילה כן, צ'ילה כן. מה, במצב? כן, כן, 30% מהאוכלוסייה קיבלה לפחות... אוקיי, ומה ההסבר? ההסבר הוא הזן הברזילאי. וזה מה שמטריד אותנו. זאת אומרת, צריך להגיד עוד משהו, הם מחסנים עם חיסונים אחרים, הם מחסנים עם חיסונים סינים בדרום אמריקה, לרוב. לא עם פייזר, לא עם מודרנה, לא עם מה שאנחנו מכירים. הרבה פחות, הרבה פחות. ובכל זאת זה מדאיג, זה מדאיג לראות את, אתה יודע, בברזיל לדוגמה, באזור של מנאוס, בין 20-60% מהאוכלוסייה חלתה שוב בגלל הזן הברזילאי. אנחנו רואים דברים כאלו בארץ, אבל במקרה נדיר ואין לנו את הזן הברזילאי. ואתה אומר שאנחנו בועה, יש סיכוי שזה יזלוג לפה? ודאי, ברגע שאנחנו פותחים את שדה התעופה, מספיק, אתה יודע, אנחנו בכל זאת עושים בדיקות, אבל מה קורה אם הבן אדם נדבק בדיוק במטוס או יום לפני ואתה לא מגלה אותו? אז כן, אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד זהירים, עדיין מותר קצת לשמוח. פרופסור סיריל כהן, בוא נדבר על אירופה, להבין מה הולך שם. הם התחילו לחסן סוף סוף איתו, לא? הם כן התחילו. צריך להגיד שהם סביב 10% שקיבלו מנה אחת, 3-4, אני מדבר על צרפת, לדוגמה, גרמניה אולי קצת יותר. היחידה כרגע שמובילה באירופה זה אנגליה. ואני מתפתה להגיד, היא לא באירופה, מן הסתם. ומה קורה שם? שם הם כבר ב-30-40%. ומה מצבה מבחינת בריאות התחלואה? הם מתחילים להרגיש ככה את הירידה בעומס, בעוד שאתה לוקח את צרפת, לדוגמה, ששם המיון קורס. אתה רואה... תגיד, משהו דפוק באירופים? אני, אתה יודע, אני, דיברנו על זה כן. במהלך הרעיון הקודם, שהאירופאים מתעסקים בשטויות, סלח לי. כמו הפייקרים פה בארץ. הדרכון הירוק. ואתה סיפרת לי ששואלים אותך, מה פתאום נתתם את נתוני החיסונים לפייזר? איך? הדברים שעולים שאני מתראיין שם זה למה אתם נותנים את הנתונים שלכם לפייזר, למה שילמתם, למה החלטתם לשלם יותר. ואז אתה מסביר להם, תקשיבו, אפילו תסתכלו על שבוע של סגר. תסתכלו כמה זה עולה לכם. זה כלום, זה זניח יחסית למחיר של החיסונים. יש להם גם הרבה בורוקרטיה שם. והם, כל מדינה יש לה את הרשות שלה, כאילו, לתרופות, וזה עובר דרך הרשות המרכזית, וזה עושה פינג פונג. עכשיו, יש עוד דבר שמטריד אותנו, דרך אגב, וצריך להטריד אותנו. זה בגלל שיש להם מחסור בחיסונים, וגם צריך להגיד את זה, יש להם קצת מחסור, כי הם לא בדיוק ניהלו את המסע ומתן כמו שעשינו. חלק מהחיסונים האלו מיוצרים באירופה, לדוגמה פייזר, שאנחנו מקבלים מיוצר בבלגיה, מודרנה מיוצר בשוויץ, אומנם הם לא חלק מאירופה. אתה יודע, יש עכשיו קולות שאומרים, בואו לא ניתן לייצא את החיסונים האלה לשאר העולם, בואו נשמור אותם לעצמנו. הבעיה היא לא לשמור, פרופסור כהן, כי נדמה לי שאחת הבעיות המרכזיות באירופה, ברוב המדינות האירופאיות, זה קצב החיסונים ומנגנון החיסונים. כלומר,
הרופא המשפחתי מחסן. בדיוק. מה זה? אז בצרפת, לדוגמה, אין סרט יש, יש את השערוריה הזאת, שבהתחלה בעצם מי שהיה מורשה לחסן בעיקר, זה היה רופא המשפחה. בין 60 ל-80 אלף רופא משפחה. עכשיו אתה מקבל... זה מופרך. אתה, ברור שזה מופרך. זה עשרות מיליוני בני אדם, אני, רופא אחד יכול לחסן את כולם? אני מדבר עם בדודה שלי שהיא רופא. היא אומרת לי, תקשיב, אני קיבלתי השבוע מנה אחת של, של אסטרזנקה לעשרה אנשים, קבעתי, אני צריכה להחליט את מי אני מחסנת ואת מי לא, שגם זה יש הרבה לבטים, אתה צריך להחליט על מי אתה, למי אתה תיתן את החיסון. ודבר שני, אומרת לי, בגלל הסערה שהייתה בנוגע לאסטרזנקה לפני שבועיים, שלושה ארבע אנשים החליטו לבטל את התור. היא אמרה, באותו יום לא יכולתי לפתוח את הוויל, לכן לא חיסנתי אף אחד. זה מופרך. בהחלט. אז לאן אירופה תגיע? היא תגיע לתוך הקיץ הזה חולה? שוב? היא כרגע חולה, אני רוצה לקוות, הם מחליטים עכשיו על צעדים קצת יותר דרסטיים, דרקונים. מקווה שזה ירגיע את זה, אבל בלי... לא, מה זה להרגיע? אם הם לא מחסנים, אתה יכול לעשות עוד, ולמדנו את זה. ברור. עוד סגר, ברור. ואחרי זה עוד סגר, ועוד ברור. סגר. קצב החיסון, עכשיו, זה לא שאירופה מפורקת, זו יבשת מתקדמת. בהחלט. אין רשתות של קופות חולים כאלה או אחרות? לא, זה לא עובד ככה. בהרבה מדינות זה לא עובד ככה. ולכן, אחת ההמלצות הייתה באמת בעצם להשתמש במרכזים שיבצעו את, את התהליך הזה של החיסון, כמו שעשינו בארץ. תגיד, זה נכון שבצרפת הקשיבו לך? אמיתי, אני שמעתי כזה, היה רץ איזה סרטון שבצרפת התראיינת. נכון. ואמרת להם, חבר'ה, תתעוררו, צריך לעשות את זה באצטדיונים וכמה ימים אחרי זה פתחו מרכזי חיסונים המוניים כאלה? תראה, אני לא יודע אם הם הקשיבו בדיוק לי, אבל בוא נגיד ככה, כן, היה בדיוק מצב כזה ששבוע לפני אני אמרתי שהם שאלו את דעתי מה הם צריכים לעשות. אמרתי, תקשיבו, תתפסו את ה... ונתתי, ציינתי ספציפית איזה אצטדיון מרכזי בצרפת, וכמה ימים אחר כך חברים שולחים לי וגם זה, הנה, תסתכל, הם שמעו בקולך, עכשיו מחסנים. וזה הדבר שעוזר לחסן ולא לחשוב. תחשוב פה, הם מסתכלים בהשתאות על זה שהיינו דרייבינים.